מעכשיו גם בנייד. יוצאים לדרך כאן, בית העליון, ליגת ווינרסל, הפועל תל אביב באדום, נס ציונה בלבן. אונואקו מול מיינסי. כדור ראשון יהיה אצל הפועל תל אביב בידיים של ג'קובן בראון, כמו שאומרים בזמן הזריקות הללו. די.ג'יי קופר שוב, בן משה בורח מאחורי ההגנה, סל ועבירה. שני מהלכים, קופר אסיסט, בן משה עם נקודות. בואו נראה את המסירה הזו, הופ, הנה הפייק, כי זה נראה היה שהוא עולה על סטאגר, זה החסימה מדורגת למעלה, אבל חתך זה. שש נקודות רצופות שלו. ואתה מסתכל על ג'רום מיינסי, במה הוא טוב? כאן, גבר בבראון עם המסירה היפה הזאת. זה רק עניין של ריכוז, זה אומר מבחינתנו, חייבים לנוע גם הרבה יותר טוב בלי הכדור. עושה יותר עזרה בהתקפה מהוויקסל, בהגנה הרבה יותר אינטנסיביות, יותר אגרסיביות מכל הכדור, ובעיקר בוקסינאות. אדם. החוץ זה לבי. יש לו מבט. ייקח אותו, ויקלה. לאונואקו, יש בעיה לשמור על טיילר בי. לא. לא שיחקר בי עם החמישייה הזו העונה. לא במקרה. רוזנפל. עובר את גיל בני. אדואן ארתור רוזנפל. נס ציונה. בשביל להציק. אז כאן הוא לוקח אולי את שחקן הגנה הכי טוב של הפועל תל אביב ברמת האחד על אחד. אוקיי, אולי טוקוטו. לוקח אותו כמו שצריך, ימינה, אל המגע. תגובה של הפועל תל אביב, קודם כל נשמע את שני בלאט. כן, אז לכולם בפועל תל אביב די נמאסתם ממה שטיילר ביי מפגין על המגרש, אז ג'יי פי טוקוטו אומר, I got him. הוא סטף מנסה כאן משהו שהוא לא עושה הרבה. אנפורד, הצד השני. שוב גינת, עם סל, עם עבירה, וזו עבירה השלישית של טיילר ביי. 16, 14, בקיצור של הפועל תל אביב בהתקפת מעבר, עד הטובה של מנפורד, לא מוביל את הכדור במובן הקלאסי במקומות. עכשיו הוא מול גינת, מחפש לאתר אותו מצב סריקה, לוקח את זה, והנה הראל מרגיש עכשיו טוב, הוא מרגיש טוב. גם כי ג'ורדן מקרי ממשיך קצת להתפרע. 59 שניות, 7 עשיריות, מקרי בורח מהראל, הייתה שם גם עבירה שלא נשריקה. ג'ורדן מקרי מבקש אותה, אבל לא מקבל. זו בדיוק אותה שריקה. וצודק. מקרי, על קו הבסיס, מניח שתיים. טיילר ביי לא ישמור. בן משה, החוצה לקופר, סוף שעון לנס ציונה. קופר מול טוקוטו, זורק את זה מרחוק וקולע. יש לו את השלשות האלה, די.ג'יי קופר, פתאום. אונואקו מנסה לתפוס את העמדה על ביי, מקבל את זה, ביי צריך להיזהר, יש לו שלוש עבירות, אונואקו לא יקבל על זה אופנסיב, מחזיק את רגל הציר, טוקוטו ביד שמאל! אפ, אין אנסר. עכשיו מקרי, ושוב הפועל די יכול לחזור להוביל עכשיו, או לעלות ליתרון עם ג'קובן בראון! ג'ורדן מקרי. עובר את ביי, מקרי מוציא את זה למנפורד! והריצה באדום נמשכת! 14 שניות על שון הזריקות, רוזנפלד לקופר. קופר מרחוק פוגע! שלשה רביעית של קופר. בן משה, מחזיר לקופר, הוא לא מאסס, הוא יודע למה. שלשה מספר 5. עכשיו בראון. אוקיי, תנינו לו נואקו על לוינסון, ולוינסון, מה לעשות? הוא לא נואקו, זה קשה. קופר חותך פנימה, מחליק, הצליח למצוא את ווריק, אולי הראל ייכנס למשחק ברבע הזה! הנה השלשה של רוני הראל, ונס ציון. לקחתי את הטיימאוט כי אני מרגיש שאנחנו משחקים נגד עצמנו, אומר דני פרנקו לשחקנים. אין מקום לאיבודי כדור חסרי אחריות אלו בשלב הזה של המשחק, חייבים לעשות עבודה טובה יותר בהגנה. 3.43 לסיום, פוזיישן אחד בלבד, מפריד כאן בין הקבוצות, 85-83. אונואקו, החוצה, לגינה, פנוי לשלשה, קולה! מסתיים עוד בצורה קצת טובה יותר. הוא כאילו מדברים במצב של לסגור את המשחק, יש פה עוד הרבה זמן. הבעיה היא שהפועל תל אביב התחילה לשחק. המשחק גדל סגור. בראון. מחפש את מקרי, זה הולך למקרי, עכשיו הנה עם עזק! דרך ברטימור! הראל בא בצד השני מול אונואקו, מנסה לעבור, מנפורד מגיע מאחור וחוטף עוד איבוד כדור. מה עכשיו? הנה מנפורד מתעופף לדעת! קובן בראון מאבד את זה, רוני הראל ייקח, נותן לבן משה, ועוד ניסיון של בן משה, עכשיו הולך פנימה. קובן בראון, מחפש שחקן פנוי, מוצא את אייל הראל, והנה נקודות עם הדן של הראל! אבל הוא נותן את הכדור לשופט. 103 הפועל תל אביב, 91 לנס ציונה. הפועל תל אביב שומרת
על האופציה שלה לסיים במקום הראשון. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,